למה דווקא עכשיו? כי עכשיו זה החיים. עכשיו זה החיים, זה גם השם של הסינגל הראשון שעומד לצאת. ואני כל החיים מרגישה שאני יושבת על איזה גדר ומחכה לרגע המתאים. ואין דבר כזה רגע מתאים. אז מה אם תכננתי תוכניות ובסוף קרה אחרת? אני כבר הרבה שנים שרה שירים יפים יפים של אנשים אחרים. ובשנה האחרונה קרה דבר. עזרתי אומץ והתחלתי להופיע עם השירים שלי והלחנים שלי. והמוזיקה שלי התחילה לפגוש קהל. ובסוף הופעות אנשים באו אליי ושאלו אותי, מתי את מוציאה אלבום? איך אפשר להשקיע בך? רק תגידי כמה. ושמיים, אותם שמיים, והעננים, אותם העננים. אז לקחתי נשימה עמוקה ושלחתי לדניאל סלומון כמה הסקיצות של השירים שלי, והוא ממש התלהב. ממש ממש התלהב. הדסטארט, זהו הכל או כלום. קצוות, או שנגייס את כל הכסף ונשאר חברים, או ש... ואם שכחתי מאיפה באתי, אז מה... בשבילי זה הרבה יותר מתמיכה כספית, ולדעת שאתם איתי בדרך, שאני לא לבד. אם נגייס את כל הסכום, המוזיקה שלי תהיה בדרך אליכם. והרגע הזה שמוזיקה יוצאת אל העולם, יהיה שלנו. חיים חדשים